שלום וברוכים הבאים לשיעורי צילום וטיפים בצילום. אני רועי קטלן מסטודיו K. קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם מסתכלים על הווידאו. אני ממש מודה על כל האימיילים שאני מקבל ועל השאלות שנשאלות. וזהו, היום אנחנו נתעסק על שאלה של פוני מאתר פיקצ'ר ששאל איך עובדים בשכבות. אז היום אני אעלה לשאלה הזאתי. השיעור הזה ייגע בשילוב של שכבות בפוטושופ או layers באנגלית. אפשר לעשות דברים ממש ממש יפים. אני לוקח תמונות שהן נורא סטנדרטיות. למשל, אתמול הייתי במזרח ירושלים, צילמתי את הר הבית מהר הזיתים. ואני אראה לכם בווידאו השוואה בין תמונה רגילה לתמונה עם שכבות. שילוב של שתי תמונות הייתה השאלה. ואיך אני מגיע לזה? יש 100 דרכים להגיע לכל אפקט בפוטושופ, או אפילו כמו במתמטיקה, יש כל אתה מקבל את התשובה הנכונה בסוף, הדרך לא משנה כל כך. הווידאוים האלה מיועדים לאנשים שלא יודעים איך להגיע, אבל אני עוזר להם למצוא, אתם יודעים, דרכים כאלה. אז תנסו לקחת את המוטב מהטיפים האלה, ואם אתם מכירים דרך אחרת, מה טוב. אני אשמח לשמוע עוד שאלות ולענות, ויאללה בואו נצטרף למסך מחשב ונעבוד קצת על שכבות. אני רועי מסטודיו K ונראה אתכם בהמשך השיעור. תודה. שלום וברוכים הבאים לשיעורי פוטושופ. אני רועי קטלן מסטודיו K, והיום אנחנו נדבר על שכבות כמו שאמרתי לכם. אז הנה תמונה עם סיומת. רואים פה את השכבה, רואים פה את ה... רואים את הצבעים שמייחדים את התמונה בעצם, והופכים אותה תמונה מאוד מעניינת. אם נשים את התמונה אחת ליד השנייה, תמונה המקורית, בצורה כזאת, ואת התמונה הזאת בצורה כזאת, אנחנו נראה את ההבדל המשמעותי ביניהם. בואו נראה לכם איך מגיעים דבר. אחרי שגמרתם לערוך את התמונה וצילמתם אותה וגמרתם לעבוד עליה בפוטושופ, במקרה הזאת, הזה זה תמונה של הר הבית מזווית של הר הזיתים. ועכשיו מה שנעשה, אנחנו נבחר רקע שאנחנו רוצים. אחרי שגמרתם לעבוד על התמונה, תשמרו, תסגרו אותה ותפתחו אותה מחדש בצורה הזאת שתעבדו עם מברשת ההיסטוריה. היא לא תחזיר אתכם למצב המקורי של התמונה, היא תחזיר אתכם למצב האחרון ששמרתם אליו. אז אחרי שהתמונה שלכם שרוצים לעבוד עליה פתוחה, ובחרתם איזשהו שילוב של תמונה, במקרה הזה זה צילום של קיר, אני אגרור על ידי ההרזקה של מכה שמאלי של הקיר הזה לתוך התמונה, וימקם אותה על התמונה, ואז מה שאפשר לעשות, בואו נגדיל את זה, כמו שאתם רואים היא ממוקמת באמצע. ועכשיו מה שנעשה זה נעשה קליק ימני על השכבה בחלון השכבות פה בצד ימין, ונלך לבלנדינג אופשנס, ובבלנדינג אופשנס יפתח לכם חלון ויש לכם פה אופטיקלי הכמות שרואים אותו את התמונה שמעליה. עכשיו מה שאני אוהב לעשות זה לפתוח בבלנדינג מוד ולעבוד או עם soft light או עם overlay. אם אני אעשה לו soft light, התמונה השנייה תתחבר אליה בצורה מאוד יפה, או overlay, ו-overlay אני במקרה הזה אוהב יותר, כי הוא נותן דברים הרבה יותר דרמטיים. וגם פה אפשר לשחק עם כמות האחוזים של כמה רואים את השכבה מעליה. במקרה הזה אני אבחר שיראו אותה ב-67%, היא נראית טוב. וככה משלבים שני תמונות באחת. אחרי שסיימנו לשלב את התמונות, אני אלך ל-Layers, למעלה, בחלון, וילחץ על Flat Image, והשכבות, שני השכבות יהפכו לשכבה אחת. במקרה הזה נשאר לי פה אזור שהוא אזור כחול שלא חיסה על ידי התמונה המקורית. גם התמונה השנייה צריכה להיות ברזולוציה גבוהה. מה שנעשה, ניקח את הקרופינג טול ופשוט נחתוך את החלק הזה, והנה יש לנו תמונה יפה שהתמונה מלמטה משולבת בה. עכשיו אם יש לי אזור, רגע, לפני שעשיתי את הקרופינג, כל שינוי בתבנית המקורית של התמונה אי אפשר לעבוד עם מברשת ההיסטוריה, בגלל זה החזרתי.
ויש לי אזורים שאני לא רוצה שיושפעו מהתמונה מלמטה, אני יכול ללכת עם מברשת ההיסטוריה, למשל השעון הזה, ולהעלים אותם. אם אני לא רוצה שהתמונה של מסגד אל-אקצה תושפע, אני יכול לעבור מברשת ההיסטוריה, ולהעלים את האזורים שאני לא רוצה שיהיו מושפעים, כמובן, זה שיהיו מושפעים כמובן מהשכבה השנייה. אחרי שסיימתי בחלק הזה, אפשר לבוא עוד פעם עם הקרופינג טול, לחתוך, וזהו, לשמור פייל סייב אז, לשמור בשם, לא על המקורי כמובן, נקרא על ה-BB, והנה יש לנו שכבה נוספת לתמונה. תודה רבה שהסתכלתם, אני רועי קטלן מסטודיו קיי, ואני שמח לענות על כל השאלות שלכם לגבי צילום ופוטושופ. נתראה בשיעור הבא.